רוצה להגיד לכם, להתחיל במשפט אחד, אם יש סיבה טובה ללכת להיות חבר כנסת בשביל להכיר חבר'ה כמוכם. ואני אומר לכם, אתם גורמים לי להתרגשות רבה, להרבה תחושה של גאווה, וזה אתם. ואתם יכולים להסתכל במראה בהרבה הרבה גאווה. אני חושב שמה שקרה לנו בשלושה חודשים האחרונים, אתם הצלחתם לעשות את מה שלא הצליחו פה לעשות רבים וטובים כמוכם במשך 10-15 שנים. אתם הצלחתם, א', תוך שלושה חודשים לקבל הכרה, הצלחתם להניע את מדינת ישראל להתחיל לקדם הקמה של שלושה יישובים ברמת נגב, שזה תהליך, ואתם יודעים מה? ואתם גם תדאגו בציר הזמן שיהיה לכם בהמתנה להתיישבות, אתם תדאגו שרבים יאכלו את הכובע שלהם ובבוא היום יבואו לבקש סליחה, לא בוער. שיקחו את הזמן, שהכל יהיה בסדר.